נעשה לנו קפה? תעשה קפה. יאללה, אני לוחץ על הקומקום. אתה לוחץ? אני לוחץ אותו. אתה יודע מה? לא צריך. כן, לא צריך. לא צריך. לא נעשה צריך. על הגז. איך אתה מדליק אותו? זה עם החשמל. מצד חשמלי. זה מצד חשמלי, כן. נעשה קפה אתה יודע קר. מה, כן, נעשה נעשה קפה קר. כמו שהיה לפני פעם. אין הבדל. אין הבדל בכלל. אפילו יותר טעים. מה זה, סמיר, אתה יודע, רואים, אתה התחלת להתאמן. רואים את זה? כן. אני עליתי במשקל. אתה עלית במשקל? כן, תביא. יש לך- אני לא מאמין לך. יש לך פה משקל? אני אעלה יש לי פה עליו. משקל דיגיטלי, בוא תעלה עליו. זה דיגיטלי? כן. אז לעלות? תעלה, רגע, אני אתפוס קצת מרחק. אתה יודע מה? אני גדלתי, נכון? רואים, לא חייב לשקול, לא אני חייב רואה לעלות. בעין, אתה גדלת. אתה רוצה משקל זה מתנה? לא, אני אסתר. קח אותו מתנה, קח. סמיר, אתה מדליק לנו מזגן? לא צריך. לא עזוב, צריך. עזוב, נפתח חלון. תפתח חלון, תפתח, חלון. תעשה לנו ככה טוב, נעים מהחלון.